כדור ראשון, כדור כתום. עוד צריקה שלו, עוד צריקה שנכנסת, וגם היא. גם הוא מחליט עליה במתפרצת של ירושלים, יש את אליהו מצד ימין, יש את ג'ונסון בפינה, דווקא פלדין מקבל לקצ'ן שוט. אין לו, אבל יש פוטבק. סגב רוצה את הכדור על האותיות, לונג מאלתר את הכניסה הזאת. הלו ווינס, עושה את הנקודות והולך אל הקו. שמונה נקודות ללונג. שוב פעם חילוף, הוא עושה את הדבר הנכון, אוווינס, הוא מפנה אותו שמאלה, אבל ראית את הבמפ הזה עם החזה. איזה פתיחה של על הבייסליין, סוף שעון, שתי שניות, לא צריך, יש פלדין חטיפה ושלושה מול שניים, הכדור הזה הולך לאוווינס! אתה רואה מה זה גבוה נייד, והכל מתחיל מהגנה טובה, והיה פלילית פה מתפרצת? לפחות, ויש פה פרגון גם, אתה רואה, תוצאה למטה לא נכונה, זה 17-12 לירושלים, עכשיו זה 17-14 הפורטה של סגב, הזריקות מן הקו. זה עוד ג'קובן בראון, נשאיר את זה לפלדין. עובר בקלות, עד הרבה, ועושה זאת. דיברנו על זה, לא כל כך יציב. פלדין, מקבל, עולה, מדייק. 40 שניות לסיום הרבע, הכדור הולך לאליהו, פלדין פנוי לחבר, הוא לדייק, השלשות של ירושלים נכנסות גם הן, זה לוויבר שמחזיר לו, התעקש אדם אריאל, בלייזר לקצ'ן שוט, וואו, עוז, יש עבירות לתת, לא נותנים שום עבירה, רוטי בו זורק בזמן, יש לו את זה! וג'קסון על המגרש יוצא לירושלים, אליהו עם מגויה במקו העונשין שזולגת בפנימה, ואליהו אליהו בא לחפש את קמרון לונג אם הוא יהיה מול תמיר בלאט, וכשנגמר פסק הזמן הוא צועק על אוס בלייזר. עכשיו למה הוא צועק על אוס בלייזר? כי בלייזר החטיא את הלאה, הוא אומר לו, תסיים את זה בדנק. וזה 10 הפרש שיהיה בו חפש נקודות בכתום, יורה מקילומטר, ואמרנו עמית אבו, וכזאת לא הייתה נכונה, לתוצאה בהתאם. ג'ונסון היה לרגע פנוי, נותן את זה לפלדין, עובר את האיש שלו, מוציא עבירה! ועושה נקודות, קטש כבר רצה פסק זמן, ביטל אותו. אבו יופי כדור! וויבר נועץ! אבו עכשיו! יופי לסגב, וואו, ויש לו נקודות. וואו, מחלק כדורים נהדרים, בואו תשים לב, הוא שחקן. אסיסט מספר 3, יפה לראות את סגב גם הולך פה לדנק. אסיסט רביעי לאבו. כן, זה הרביעי. פלדין, 4 שניות, פלדין, 2 שניות, פלדין, שנייה האחרונה, פלדין בזמן, יש לו נקודות. 60 כאלה, גולת הפועל ירושלים. שלך סיפור. אז הנה שוב פעם פלדין מקבל את אדם. שימו לב לשעון למעלה, כדור בזמן. יש לנו תוצאת מחצית, 60-43, הפועל ירושלים. הנה בלאט, מסתבך, כמעט מאבד. ברטימור, יופי של כדור. ואיזו חסימה של סטיבנס על אוון. זה לא... כל השום משאיר את זה עכשיו לרייט. סטיבנס, לקשת שוט, מחוץ לקשת. סטיבנס, יד רכה, בקוצתי כדור אצל פלדין. סוף שעון, פלדין מקילומטר, יו, ג'יימס, פלדין. שיש לשתי הקבוצות הללו, ואם בשלשות הסקירן, אז הנה שתיים אחרונות, פלדין מקילומטר בסוף. כל שוב רוצה בפינה אחת, לונג אומר, אני זורק פה לבד. אין לו סטיבנס, יופי של כדור חוזר. כמה שהוא יעיל ונייד, יו, ארלה של שחקן. לגמרי. אליהו. צ'יקי צ'יקי. איפה היה ליאור אליהו רבע מין? נותן לו את הכדור עליי נקומה, פלדין. עכשיו ברגע לזרוק ויתר. אז בראון יזרוק. ובראון נקלע. אתה יודע כמה שלשות נקלעו מהרגע שאמרת שהייתה? תוצאה גור של משחק שלם מבחינת ירושלים. מפרצת של האדומים. פלדין, אולי רוצה עוד שלשה? לא, מה זה צריך לפנימה? ליאור אליהו. נותנים לו, אז הוא מניח לאב. ככה, מסודר. לא מובן על זה הכדור, עכשיו רעה של בראון בכלל מאז פסק הזמן האחרון, יותר בלגן מכל דבר אחר, איזה כדור כל אישות נותן לסטיפ. גל זני עכשיו חצי שנייה בין השעונים, אבו, עם הפיק אנד רול, עם החדירה, עם הסיפה שמדביק עכשיו, הכדורי אף, אז הנה דוגמה. מרים לי, הנה המוסר מרים. רצה לרגע קטע של ברטימור, אבל אומר לו חכה רגע, אבו, עוד פעם הקרסול של יוגב. מה ראית את זה? עוד פעם הקרסול של יוגב.